וגם שמעתי שיש לכל אחד סמיכה. אבל בישיבה של דרה בר אילאי היו מתכסים שמונה בסמיכה אחת. טוב, אם כן, ברוכים הבאים, הישנים, החדשים, ישנים גם חדשים, דודי, צפנתי לך. יש מעלה בישנים, יש מעלה בחדשים. כידוע, מה המעלה? הישנים, הם יודעים את הכל, יחסית לחדשים. בחדשים הם לא יודעים כלום, יחסית לישנים, הכל יחסי. אז מי שלא יודע, הוא שואל שאלות לעניין. מי שיתרגל לדעת, הוא מחוספס, הוא פחות שואל. כי מבואה בספר חובות הלבבות בשער הבחינה, שדבר שיש הרבה, מתרגלים אליו. ובאמת, ככה בנוי הישיבה, כידוע. שימוש חכמים, דיבוק חברים, פלפול תלמידים. כלומר, היא מורכבת משלושה חלקים, אנשים יותר חכמים ממני, שימוש חכמים, אנשים שהם כמוני, חברים, ופלפול תלמידים שהם פחות ממני. זה נקרא פלפול, כי הם שואלים, הם מתווכחים, וכן הלאה. פלפול אמיתי, לא פלפול של הבל. ככה בנויה ישיבה, וככה מביאה ברכה. זה לא כמו בית ספר שבכיתה א' כולם כיתה א', כיתה ב' כולם כיתה ב', וכן הלאה וכן הלאה. יש באמריקה מה שנקרא, היה באמריקה, one room school, בית ספר חדר אחד, מכיתה א' עד כיתה ח'. למה? כי זה כפר קטן במערב הפרוע, אתה לא יכול להקים שם בית ספר, סך הכל יש 10 ילדים, ואתה גם לא יכול הסעה של המועצה עם עגלה וסוסים, כי יש אינדיאנים. אז הקימו בתי ספר כאלה, כל בית הספר כיתה אחת, כיתה א' וכיתה ח', והיו כאלה 50,000 תלמידים, גם באוסטרליה, וזה נתן פירות. הגדולים עזרו לקטנים וכן הלאה. וושינגטון, הנשיא, הוא למד בבית ספר כזה. עכשיו אין, כי יש הרבה וכו'. כשהגעתי למושב קשת, רמת הגולן, היה בית ספר אזורי, וזה בית ספר טוב, אבל רצינו יותר טוב. אז הקמתי בית ספר, 10 תלמידים, 4 כיתות. בנים ובנות, 5 בנים, 5 בנות, כיתה אחת, מחיצה באמצע. לפני שבוע הייתי שם, אמרו לי 600 תלמידים. גדל. אם כן, one room school, וככה באמת, זה בנוי ישיבה, וזה מביא ברכה, ככה. ומכאן באמת, לשאלה הראשית.
מי מתאים להיות תלמיד חכם? רבה. הלכות תלמוד תורה, פרק ג', הלכה א'. כתר תורה, כתר מלכות, זרע דוד. באופן זמני, טוב, שאול, חשמונאים, אבל זרע דוד. כתר כהונה, זרע אהרון. כתר תורה, כל הרוצה לבוא וליטול, יבוא וליטול. שנאמר, תורת סימן משה, מורשה קהילת יעקב. יש רק תנאי אחד, רוצה. אם הוא לא רוצה, אין מה לעשות. אם הוא לא רוצה ללמוד אנגלית, ויתנו לו מכות וציונים לא טובים. אבל תורה, רק אם הוא רוצה. אבל מי שרוצה, יכול. רק תרצה. אמרו, מליצה ישיבת וילנה, הגאון מוילנה. וילנה זה העיר, אבל זה גם ביידיש רק תרצה, וילנה. גאון, וילנה. רק תרצה, תהיה גאון. וכמו כשהייתי ילד מסכן, למדתי גרמנית, יא. אני, זו שפה מאוד קשה. השם של הספר, ורוויל דר כאן. מי שרוצה, הוא יכול. אבל אל תלמדו גרמנית. אם כן, רק אם הוא רוצה, הוא יכול להיות תלמיד חכם. אחד ילך יותר מהר, אחד יותר לאט. ובסוף, כל עם ישראל יהיו תלמידי חכמים. זאת המטרה. כמו שכתוב, מורשה קהילת יעקב. וכמו שכתוב ברמב"ם בסוף הלכות מלכים, ותמלא הארץ דת את השם, כמים אל ים מכסים, וכל עם ישראל יהיו לומדי תורה. וילמדו לגויים. יהיו חכמים גדולים, וכל אחד יהיה ראש ישיבה, שיהיו מ-70 אומות, 40 יפנים, 40 סינים, 40, לא יודע, אמריקאים. סך הכל 2008, כמו שכתוב, שיוחזו בכנף בגד יהודי 10 אנשים מכל עם, כלומר 700 כפול 4 ציציות, 2018, 800. ברוך השם. אם כן, אבל נעזוב כל זה, כל עם ישראל, תלמידי חכמים. רבינו הרב ציודה אמר, אמר, ישיבה, מטרה לגדל תלמידי חכמים. יש תלמיד חכם מקצועי, המקצוע שלו, פרופסיונלי, ויש תלמיד חכם שזה לא המקצוע שלו. הוא נגר, הוא סנדלר, הוא ראש ממשלה, הוא קצין. אבל הוא תלמיד חכם. כולם צריכים להיות. הרבה אנשים בעלי מקצועות שונים היו תלמידי חכמים ענקים. רואים בגמרא, רבי יוחנן, ואחד היה נפח, ואחד זה. וגם בדורות הקודמים, אצל הספרדים אין מה לדבר. גם הרבנים לא קיבלו משכורת, ועבדו. איך עבדו? היה חיית. באותו זמן הוא מחיית, באותו זמן הוא נותן שיעורים. או באותו זמן שולח אס-אמסים במרוקו לפני 200 שנה, באותו זמן נותן שיעור. אבל גם אצל אשכנזים. הקיצור של שולחן ערוך, חותנו פתח לו חנות, היה עשיר. עבד בחנות. הבעיה שהראש שלו היה בת חנות. חותנו היה אומר לו, נו, איך היה היום בחנות? היה נפלא, נפלא. תירצתי את התוספות וזה לא רואה. פשיטת רגל. חנות שנייה, פשיטת רגל. טוב, טוב, בסדר. דיעבד, אני מוכן להיות רב של קהילה. עיין בהקדמת הספר פירוש על קיצור שולחן ערוך. גם החיי אדם היה סוחר. יש שיר
שאני ראשי בבית המדרש. מכירים את השיר הזה? איך קוראים לו? אברהם רזל. אברהם? אברהם רזל. אברהם רזל. אני לא יודע איפה, הראש, מה? מה? כדעתי עליה. זה הקדמת חוכמת אדם. וזה היה הפוסק הכי גדול באשכנז, וגם נחשב מאוד בצפון אפריקה. הוא היה עובד. היו צריכים רב בשביל ורשה, לקחו בעל בית. והוא היה תלמיד חכם גדול. לכן, בשביל זה יש ישיבה. אחד זה יהיה המקצוע שלו, אחד זה לא יהיה המקצוע שלו. זה לא משנה. ומעשה, באחד שהיו קשיים בלימוד, ובגיל 40 הוא עוד לא ידע לקרוא. מכירים? כולם היו, הרבה היו פה בני עקיבא, אז מכירים רבי עקיבא. בגיל 40 התחיל ללמוד. כמובן, חותנו כעס עליו מאוד, זרק אותה מן הבית, הכל ידוע. ונדר נדר, שהוא לא יקבל אגורה מן הירושה. היה עשיר גדול. אחרי הרבה שנים הצטער, ובדיוק הגיע רבי עקיבא לעיר עם 24,000 תלמידים, הוא לא יודע שזה רבי עקיבא. אמר, שלום כבוד הרב, הרב יכול להתיר לי את הנדר? נדרתי לא לתת כלום לחתני לביתי, כי הוא היה אמר את גמור, אתה יכול להתיר לי את הנדר. איך מתירים נדר? פתח. זאת אומרת, אני נודר לא לשתות יותר יין כי אני שיכור. מגיע קידוש, אוי ואבוי, תעשו לי התרה. כשנדרת, חשבת על הקידוש או לא? לא. ואם היית חושב, היית נודר? לא. זה נקרא פתח, פותחים לו את הנדר. אני לא רוצה שתתרתן בת שלי. למה אתה עם הארץ? אחר התברך שהוא לא עם הארץ. הוא רק לבוש כמו עם הארץ. איך לבושים כמו הארץ? חולצה צבעונית, מכנסיים. הנה, הוא לבוש כמו עם הארץ. כיפה סרוגה, ואני יודע, בלי מעיל. בסוף התברך שהוא תלמיד חכם. אז זה פתח. אמר רבי עקיבא, אם היית יודע שהחתן שלך בסוף ידע משניות, היית מדיר אותו מחצרך? ודאי לא. אם הייתי יודע שיודע פסוקים, לא הייתי מדיר אותו. אמר, זה אני. הותר הנדר. קושיית התוספות. לא, קושיית התוספות. אין פותחים בנולד. כדי לפתוח פתח, צריך להיות פתח על דבר שהיה. לא על דבר שיהיה. אתה לא נכנס יותר לבית שלי, אתה מעצבן אותי. אבל התארסתי עם הבת שלך, זה משהו אחר, כנס. זאת אומרת, לו ידעתי את הנתון הזה, אבל אי אפשר על העתיד, שאחרי חצי שנה הוא מתארס עם הבת שלי, לא, לו ידעתי שאתה תתארס עם הבת שלי, לא הייתי נודר. אין, לא פותחים בנולד. נולד הכוונה דבר שיקרה. והרי רבי עקיבא באותו רגע, שהוא התיר אותו מנכסיו, הוא היה עם הארץ גמור. לא ידע פסוקים, לא ידע אפילו לקרוא. אז איך אפשר לפתוח בנולד? אומרים התוספות, אז רבי עקיבא כבר נכנס לישיבה. ומי שנכנס לישיבה, הוא יוצא תלמיד חכם. ככה בנויות הישיבות. ככה זה בנוי מזמן. משה רבינו. הישיבה שלנו היא דומה לישיבה של משה רבינו. חוץ מזה שיש לנו מיזוג אוויר ושפחות צפוף אצלנו. אבל הישיבה של אברהם אבינו למד, אנחנו לא מכירים בדיוק. שם ועבר. אבל ישיבת משה רבינו מתוארת בירובין נ"ג ובהקדמת הרמב"ם למשנה. אותו דבר. ומי שנכנס לישיבה, הוא יוצא תמיד חכם. אמנם בפועל הוא עוד לא היה, אבל זה לא נולד, כי הוא כבר שם. קוראים לזה אצל ידידינו הפיזיקאים, a black box, קופסה שחורה.
מכשיר אלקטרוני משוכלל. אני לא מבין כלום באלקטרוניקה. אני יודע, אם אתה מכניס פה את מה שפה, יוצא ככה. קלט, פלט. אינפוט, אוטפוט. אתה מכניס פה זרם, יוצא משם מעבריר. לא יודע איך זה פועל. אז זה קופסה שחורה. אותו דבר. אני לא יודע בדיוק איך זה פועל ישיבה, אבל זה פועל. מי שנכנס, הוא נשאר. הוא יוצא תמיד חכם. בין שהוא לומד מהבוקר עד הערב, בין שהוא לומד מהערב עד הבוקר, בין שהוא מתבטל בהתחלה, בין שהוא מתבטל בסוף, בין זה, לא, לא משנה. הוא יוצא תמיד חכם. ככה זה בנוי ישיבה. כשיהיו בעם ישראל הרבה תלמידי חכמים, כל המדינה תתהפך. לא יודע כמה זה כמה. 15%, כמו שבט לוי. טוב, היה גם שבט לוי, גם שבט יהודה, גם שבט יששכר. רבע. אני לא יודע, אנחנו לא יודעים. מה שאנחנו מחזיקים מעמד במדינה, כרגע יש הפגנות, וכן דותי, לא דותי, זה עזרה ראשונה. זה בינתיים להחזיק מעמד. אבל הפתרון יהיה שיהיו הרבה תלמידי חכמים. אין פתרון אחר. מלחמת העולם השנייה, הגרמנים הכינו פצצה גרעינית. אם היה להם פצצה גרעינית, אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה. ברוך השם לא היה להם. כי הפריעו להם, והסקנדינבים פיצצו את תחנות הכוח, שמשם יש מים כבדים וכו' וכו'. אבל באמריקה לא ידעו את זה. היה מרוץ, פצצה גרעינית. בסוף האמריקאים ניצחו. אמר הנשיא רוזוולט, זה לא יקרה יותר הדבר הזה. אנחנו צריכים להיות מעצמה טכנולוגית. אני גוזר, 15% מהאומה יעסקו בטכנולוגיה. ובאמת, ארצות הברית היא מעצמה טכנולוגית מספר אחת בעולם. ואנחנו, אותו דבר, מעצמה רוחנית, תורה, יהיה לנו 15%, 20, לא יודע, כל המדינה תתהפך. כי מה הוא רצה לשאול? תראה, אתה, תראה, הבן אדם הזה, הוא עם הארץ מבחוץ, תלמיד חכם מבפנים, כן. הרב אמר שאי אפשר להיכנס לישיבה ולא לעשות תלמיד חכם? יש אנשים שהיו בישיבות, הם אחרי עזבו את הדעת. זה משהו אחר, תראה. דברים אנושיים, זה לא מתמטיקה, זה סטטיסטיקה. הכל יכול להיות. אבל כבר נשאל על זה החפץ חיים. למד בישיבה, למד, למד, למד. עזב את הישיבה, זרק את הכל. איך זה? לא ישיבה כמו פה, ישיבה כמו שהיו פעם. ישיבה, ישיבה. הוא אמר, משל קוזק. קוזק זה החייל מספר אחד. ממושמע, חרוז, מוסר את הנפש. 25 שנות שירות, פנסיה, מחלה שארית ימיו, בתי מרזח, בשתייה ושכרות, במכות עם חיילים אחרים. זה משטרה צבאית וזה. איך זה יכול להיות? אמר חפץ חיים. וכשהוא היה בצבא, הגוף שלו היה בצבא, אבל הראש היה בבית המרזח. ליבי במרזח, ואני בסוף הגדוד. הוא היה בבית המרזח, אלא המשמעת החזיקה אותו. נפתחה המשמעת, התגלה. כלומר, אם אחרי הישיבה הוא זורק את הכל, גם הישיבה הוא היה כזה. בישיבות בליטא בפולין, ברוסיה, היו הרבה כופרים. למה הם באו לישיבה? כי לא קיבלו יהודים באוניברסיטה, ברוסיה. והם רצו ללמוד, אז באו לישיבה. וראש הישיבה לא ידע? ידע. אלא מה, אולי יעשה תשובה וכולו. אז זה לא פתאום קרה לו משהו, קרה לו משבר, לא נכון. הוא היה במצב הזה. אבל מי שנורמלי, לומד כמו שצריך, הוא יוצא בסוף תלמיד חכם. תלמיד חכם גדול, תלמיד חכם קטן, ממילא בימינו. לעומת הדורות הקודמים, כולנו, גם התלמידי החכמים הכי גדולים, כמו למשל הרב ליברמן, שהרב מרדכי ציון הוציא עליו ספר 27. זך, זך, 27. הוציא כבר 27.
שבע ספרים. תלמיד חכם צריך להוציא ספרים. איפה הספרים? אה, טוב, אבל זה בסדר. אז זה, לעומת הדורות הקודמים, הווה מתאבק באפר רגליהם של תלמידי חכמים. אומר הגאון מווילנה, כשאתה לוחם נגד תלמידי חכמים, מקשה קושיה על התוספות, תדע לך, אתה מקשה קושיה על גרגיר אבק שבנעל שלו. כן, זה לא... אל תדמה את עצמך. טוב, עד כאן חלק רגיל, ומכאן כנהוג מכן. כן. מה עושים? עם ה? הישן מתחספס. אה, מה עושה הישן? כדי לא יתחספס. יעשה חבר. נו, על זה דיברנו. אם אתה לא הבנת את זה, סימן שכבר התחפשת. אם כן, התחפשת. אתה עושה חבר אותה עם צעיר. טוב. חידה. הלכות שבת. יש אומרים שאברהם אבינו עליו השלום היה מסופק האם לקיים מצוות כמו יהודי או נוכרי. אם כן, מה עשה בשבת? מצד אחד אסור ליהודי לעשות מלאכה בשבת, אבל אם הוא לא עשה שום מלאכה, גוי של שבת, חייב מיתה. תירוץ ראשון. מה? מלאכה שאינה צריכה לגופה. הוא עשה מלאכה שאינה צריכה לגופה. מה? שגוי חייב, מלאכה שאינה צריכה לגופה, ואנחנו פטורים. כי סך הכל מלאכה שאינה צריכה לגופה זה מלאכה. אבל היא לא באותו כיוון שעשו אותה בבית המקדש. מה לגוי ולבית המקדש? תירוץ נוסף. מה? כן, הוא הלך עם טלית קטן, או טלית גדול, עם ציצית. ציצית זה לא טלטול בשבת, כי זה בטל לבגד. אבל גוי הולך עם ציצית, זה סתם קשקושים. ולכן, טלטול. תירוץ שלישי. אצל הגויים, הלילה הולך אחר היום. נכון? בלוח. מחצות עד חצות. אצלנו, היום הולך משקיעה, לא. זאת אומרת, אם הוא עושה מלאכה מוצאי שבת, לנו זה כבר חול. לגוי זה עדיין שבת. אז הוא מחלל שבת. אגב, השאלה הזאת, היא נשאלה לגבי גר שמל ולא טבל, שהוא כזה במצב ביניים. היה גר כזה בירושלים, מל ולא טבל, ושבת באמצע, וכל גדולי ירושלים דנו בסוגיה. כתבתי על זה מאמר פעם. אז היו עוד תירוצים שם? כן. יש ספר שלם, נר למאה, 100 תירוצים על זה. 100 תירוצים על זה. לא, אבל אני לא כתבתי 100. 10. 10 בלבד. אז אתה זוכר עוד? טלטול. אה, לטלטל בתוך עירוב. כי לא, אין עירוב. התירוץ של הציצית זה החתם סופר. והתירוץ של הלילה וזה, חתם סופר דוחה. עוד תירוצים? חטא? חצי מלאכה. אה, חצי מלאכה הוא לא חייב, גוי, חצי מלאכה הוא חייב. טוב, גם אם הוא עושה את זה בלי התראה, זה לא נחשב. לא, אם עושה בלי התראה. כן, גוי נהרג בלי התראה, ועד אחד, ועד נעשה דיין.
זה יצר התראה, אבל גם אם לא הייתה התראה, הוא עבר חילול שבת. טוב, בקיצור, אברהם אבינו עושה. היכן מצינו ששני אנשים שעשו אותה פעולה בדיוק בשבת, אחד חייב מיטה, השני עשה מצווה. רמז, בורר. גזר מעורב עם אפונה. מוצאים את הגזר. מי שאוהב גזר ולא אוהב אפונה, הוא לא עובר על בורר. מי שאוהב אפונה ולא אוהב גזר, עובר על בורר. לא יודע למה מצווה, עונג שבת. אחד מצינו שני אנשים מחזיקים אותו חפץ ביד והולכים ברשות הרבים. אחד חייב והשני מותר לכתחילה. מה? הבן? האבא מחזיק את הבן עם האבן. אבל אסור לטלטל, זה רק מוקצה. זה פותר את הבעיה של מוקצה ובעיה של טלטול. רמז. מקל. זהו. אדם רגיל הולך עם מקל, איסור תורה. חיגר הולך עם מקל, מותר. כי המקל הוא הרגל שלו, או הנעליים שלו. ומה עם תלמיד חכם שהולך משום כבודו? יש דבר כזה. עם מקל? לא. לא, אין דבר כזה. מה? פעם היה. תלמיד חכם הולך עם מקל משום כבודו. האדמו"רים. האדמו"רים, עד היום. כן, כן. אף על פי שהם לא צריכים משום כבודם. יש עצמם. גם אצל הספרדים, לפני הרבנים הגדולים והראשון לציון, הלכו שני סומרי סף עם מקל גדול שנקרא כבס, עושים פאק, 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 כדי לפלס את הדרך. אז האם האדמו"ר שהולך עם מקל בשבת, זה מותר או לא? או אנגלי, שהולך עם מטריה, גם בקיץ, גם בחורף. אנגלי בלי מטריה, לית שמי אנגלי. אז מה יהיה עם האנגלי, עם המטריה? טוב, אתה תכתוב ספר האנגלי והמטריה. זהו, כי על המקלות של האדמו"רים נכתב כבר הרבה. אבל האנגלי והמטריה... פחות אוהב אנגלי. מה? פחות אוהב אנגלי. פחות אוהב אנגלי. גם המבטא זה גומר עליי. אוקיי. זה לא אותו מבטא באנגליה ובאמריקה. טוב, עד כאן היום.